שלום רב לכם. בוקר טוב, סון. בוקר טוב, יוחבת. הבוקר הזה אנחנו נספר על סקנדל שהייתה בבית ספר שלנו. כל שנה כיתה ה' עושה הצגה של פורים. אבל השנה הזה עוד לא ראינו אותו. הדבנו נועם הולך לבדוק מה קרה. שלום, איתי נמצאות השחקניות ברכה מרקמן וחיה קורנפלד. שלום. שלום. למה עוד לא ראינו הצגה של פורים? זו שאלה טובה. הסיבה היא שהשנה יש את ההצגה הכי טובה. בשבילי מורים טובים צריך לקרוא. תודה רבה לך, ועכשיו נעבור לבר. תודה, נורם. עכשיו אני בחדר ההלבשה עם מרים וקסמן וג'נה גליקסטיין. שלום. שלום. איך ההכנות להצגה שלכם? לוקח המון זמן, אבל זה שווה את זה. איך הולך לכם? לך? טוב מאוד. תודה רבה, ובהצלחה. בחזרה אליכם. תודה רבה, וכולנו מחכים לראות אותה. ועכשיו נעבור לכתבת האוכל שלנו, מאיה פר. שלום, עכשיו אני בחדר האוכל. מקום יפה לאכול ארוחת צהריים. הרבה תלמידים באים ואוכלים אוכל מהמטבח. שלום, מאיה, אני במטבח עם קבלת קודש. אלישה, אליזה ואלון. שלום, אלישה. האם האוכל טעים? כן, במיוחד הבדידה. ואליזה, מה את רוצה להוסיף? לזניה, פסטה מפלמת וסוצי שולחנה. תודה, אליזה. אלון. איך אתם? גייס פרק. מאוד נחמדים. אנחנו אוהבים אותם. תודה. ומזרה לאולפן. תודה, מאיה. יוכבת, את יודעת שאנחנו צריכים משהו חדש בחדר אוכל? כן, ואני שמחה לספר שבבית ספר אברהמס יש פיצריה חדשה. ואוריה מזרחי יספר על מה קרה. שלום, אני עומד בפיצריה חדשה, פיצר אברהמס. לידי יש שניים מהערכות. עדן וגבריאלה, שלום. שלום, אוריאל. מה מיוחד בפיצה שלכם? הפיצה שלנו היא הפיצה היחידה שילדים מכינים אותה. מה טעים בפיצה שלכם? זה סוד, יש לנו רכיב סודי. אנחנו לא מגלים אותו. תודה. עכשיו אנחנו נשמע מהלקוחות מה הם חושבים. בבקשה, מיכאלה. שלום, בן. אתה אוהב את פיצה של פיצה אברהמס? שלום, מיכאלה. כן, אני מאוד אוהב את זה. זה טעים מאוד. אתה רוצה לבוא לאוכל פה? כן, אני רוצה לבוא לפה כל יום. תודה רבה, בן. ועכשיו נעבור לפינת הספורט. בבקשה, אילן. שלום, אנחנו בעולם הספורט של אברהמס. איתנו נמצא שחקן של כדורסל אברהם. שלום, אברהם. שלום. איך היה העונה? העונה שלנו הייתה טובה מאוד. אנחנו ניצחנו בחמישה משחקים ואני מחכה בשנה הבאה. תודה, אברהם. ועכשיו בכדור רגל. שלום, יש פה שני השחקנים, בן ריידלר ובן גיילי. שלום. שלום. בן, נהנית מעונת הכדור רגל? היה ממש מעולה. בן, מה היה המשחק הכי טוב שלכם? ניסחנו 6-0 נגד הולמסברג, היה ממש כיף. תודה רבה, לחזרה עליכם באולפן.
תודה. רגע, מה זה? נראה לי זאת המקילה של בית הספר. הם מתכוננים לפסח. מוציאים מסע, מרור חורש, שולחן עורך, סגור חורך, הלאה מרסה. תודה על המקילה המקסימה. בי"ט באייר, כיתה ח' יצאו לטיול בישראל. נעבור לכתבת החוץ שלנו בישראל, יעל יונה, בבקשה. שלום, אנחנו בקניון מחה בירושלים עם המנכ"ל של הקניון, נתן. שלום. איך אתה מרגיש שהילדים מאברהמס באים לקניון שלך? אני שמח, אני שמח, הם ילדים טובים, בניו יורק שלי, הם מלאים עם... תודה על הזמן שלך, ונתרגש אחר כך. מה זה? אתה נוסע לתל אביב? מה אתה חושב? שאני הולך לרגל? רק שאלתי, לתל אביב, לתל אביב. בוא בוא, אין לי זמן לדבר. כמה זה עובר לתל אביב? תפרו לי בגדי כיסים מלאו, מלאו, מלאו. אתם קונות לחורים של בן חורים? אני לא יודעת מי הוא בן חורים. בן חורים הוא החבר של הדוד שלי. הוא עם כל גחיים בזול. לא יש לה עוד חבר, אני צריך לקנות סנדלים. עוד חבר? יש לי הרבה חברים בחניות. לאח של הדודה שלי יש חנות סנדלים בקרוב על אנדי. הנהגת נסעה ונסעת, ופתאום הוא חשב. לא, אמרתי להם מה השם שלי. תודה, ונסיים במזג האוויר. איך היום בחוץ? דוד. שמש. השמש זורחת היום, כיתב. השמש זורחת היום, כיתב. השמש, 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 השמש זורחת היום, כיתב. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, ארבע עונות בשנה. תודה יונתן רנן וכל הכיתה א'. שבת שלום. שבת שלום. Start? Mm-hmm. It's filming? Mm-hmm. Okay. We're starting? Oh. שלום, אני... בוקר טוב, סן. בוקר טוב, רחבת. שלום, רחבת. בוקר טוב. בוקר טוב, רחבת. לא חבת. בית ספר אברהמס נפתיחה. תודה יונתן. אנחנו בירושלים, ועכשיו בבור...
Bar, do I know you're talking to me because I'm the only one in here. Shalom. אנחנו בירושלים. סטופ, מיסטר ג'י, אומייגאד. תודה, יעל, בני שי... די! זה הגמור הזה. הציעו לטיוס. נעבור לקטר את האוכל שלנו.